המוח שלו 7-5, תזכר. הייתה לו חגורה שחורה יפהפייה פה. אחר כך, במקרה, אחד החברים צעק, חבר'ה, לפני שיקחו אותו, אני רוצה להוריד לו את החגורה השחורה. הוא הוריד לו את החגורה השחורה לקו שלו. החגורה יפהפייה הייתה, הוא לקח את החגורה שלו. היו שבויים, היו נשים לחוד וגברים לחוד. פתאום אחד בשם רז, פתאום הוא רואה אחד עם נעליים של גבר ולובש שמלה. אז המפקד היחידה שהוא היה מפריד, הוציא אותו הצידה. אני עמדתי אחרי המחבל הזה, זז הצידה, נתן לו 3 כדורים בראש, חיסל אותו. המון הרוגים היו, המון, עד שאספנו אותם, וזה לקח יומיים עד שאנחנו סילקנו את הגופות. למה? פחדנו שיבואו, יצלמו וילכלכו את השם של זה, מבינה? רצינו להעלים אותם. זוכר, המוח